היום ניהלת בהצלחה ביד רמה, בהרבה עובדים נגעת ולא עצרת אף דקה. משימות ופרוטוקולים, ישיבות כל יום ראשון, זה הכל תמיד בזמן על השעון. מנהל די רציני, מעט קשוח יש אומרים, עם לב אוהב ורח שמסתתר אי שם בפנים. בכל רצינות יש רגש, ואצלך זה די נכון, מה שבטוח מתגע והמון, וזה הרגע עם מבשע. אתה כעת פורס נפיים ועוזב תחת דיבה, ויש סיבות לכל דבר, בלב תמיד אתה נשאר, מהחלים רק שתהיה מאושר. מתעמקים בנפש, מגלים אדם יקר, אב מסור ואיש של בית, כמעט הכל כבר נאמר. אוהב לרוץ וגם היסטוריה, וסוחל המרחקים, והכי חשוב אדם עם ערכים, וזה הרגע.